פה כבר צריך לחיות באמונה ולדעת שקודם שהקדוש ברוך הוא ברד, מאז שהקדוש ברוך הוא ברד את עולמו, אומר המדרש, מה עושה הקדוש ברוך הוא שאלות רבי יוסי? אמר להם, יושב, עומד ומזווק זיווגים. עומד ומזווק זיווגים. 40 יום קודם יצירת הולד בת פלוני לפלוני, או בת פלוני לפלוני. זאת אומרת, 40 יום לפני שנולדת גברת, לפני שנולדת כבר הכריזו עליכם כזוג. עבורת היה כבר 40 יום לפני שיצאת בכלל להיווצר. אתם מבינים על מה אני מדבר? עוד לפני שהייתה בהיריון, 40 יום לפני כן כבר הכריזו מי זה אשתך. אז עד אומר השדכן הזה. מי זה שדכן? תעשה סלטות באוויר, תהפוך את העולם 8 פעמים, בסופו של דבר, אתה תגיע בדיוק לזאת שהקדוש ברוך הוא כיוון אותך. לא יעזור לך כלום. אז קודם כל צריך לחיות באמונה ולדעת, אם זו אשתך, זה מה שהועידו לך, היית עושה סלטות באוויר. גם אם תתחתן עם 8 אנשים, בסוף היא תתגרש, תגיע אליך. לא יעזור לך כלום. או שבעלה ימות, בר מינן, תגיע אליך. או שהיא תמות, והוא יגיע אלייך. לא משנה. יש קו ברור בעולם. למה הגיע לאותו אחד והוא ימות? זה עוד עניין בפני הקדוש, בפני עצמו, שזה... אנחנו לא יסתן לנו עסק מנסתרות. אבל צריך לדעת, הכל מדויק. אז מי שבא עם כל השטויות האלה, ידע לעצמו שבלי אמונה אפשר להחזיק בית. קודם כל, בלי אמונה אין מציאות של בית. אין. כשאני יודע בוודאות שזה מה ששלי, אני יכול להיות מאושר. כשאני יודעת שזה בוודאות מה ששלי, ואני לא מסתכל את החוצה, לא, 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 היית את בעלה של השכנה? זה האמירה הכי פוגעת בעולם. ראית את אשתו של אחיך? זה האמירה הכי פוגעת בעולם. מה אתה עושה השבועות עכשיו? מה זה בלבולי מוח האלה? אין דברים כאלה.